שלום, מה נשמע? שמי אליהו יחזקאל, בן 10. שלום, מה נשמע? שמי עמנואל, אתם זוכרים אותי? אני בן 8.5. שלום, שמי יונתן, ואני בן 9, והבאנו איתנו חבר שקוראים לו מרדכי. שלום, אני מרדכי, אני בן 11, עולה כיתה ו' ומתחילים בסרטון. אנחנו עכשיו עולים להר הכי גדול בהוד השרון. ופה עוד מעט יציעו הצעת מסוים. יש שם איזה 1,000 חסידות. יש שם הרבה 1,000 חסידות. לספור את זה. יש שם יותר מטריליארד בערך. תראו כמה חסידות. אולי גם איזה ברווזים. סתם עומדים שם, אבל... חברים, אנחנו עכשיו יוצאים לדרך. למצא בערך לקח לנו... כן, איזה שעה זה. סליחה, אתה יודע איך עולים להר? איך מגיעים להר? יש פה למטה, חבר'ה. אם אתה קופץ, אז לא נראה לי, אתה לא נראה לי שורד. הנה מתחילים לעלות. חיפה, חיפה, מכבי שלי, הגליל ירוק, הגליל. התבלבלנו, פה יש ירידה לא יודע לאן, פה עלייה מסוכנת מאוד, אנחנו לא יכולים לעלות. בגלל מרדכי. אני? בגלל סתם, זה בגלל אליהו. הכל בגלל בסדר, אף אחד, חברים. פשוט התבלבלנו, לא הלכנו בדרך הנכונה. חברים, חוזרים אחורה למטה. חוזרים אחורה. אבל צופים, אם אתם רוצים לראות, יש פה שדה, כמו שאבא שלי עבד כשהוא היה בקיבוץ שלו, וזה יפה. אפשר אשכרה לשחק פה כדורגל. רגע. אני פה למטה בודקת את זה. התבלבלנו, אחרי זה עכשיו אנחנו צריכים לרדת למטה, אחרי זה נעלה עוד פעם ונהיה בדרך הטובה שלנו ונעלה לשם. לא יודע מי עוזר לנו, חברים. אין לנו מפות, אין לנו מפות כאן, אין לנו טלפון, אין לנו כלום. יש לנו רק סלם. לא. אנחנו עכשיו, בגלל שהתבלבלנו בדרך, אנחנו עכשיו עולים להר. ההר הכי גבוה בהר הוד השרון. מתחילים לעלות. כולם הם אמרו. אנחנו מתחילים לעלות ועוד מעט נתחיל להחשיב. אנחנו באמצע ההר, העלייה שמה. עוד איזה 5 דקות. חברים, עוד מעט מגיעים. יש לי פה פנס, אני מגיע מוכן, לא כמה. אני אדליק פה פנס. יש פה גם פנס מכאן וגם מכאן. הגענו, הנה, זה בסוף ההר. זה עוד הנה, השרון. אנחנו עולים. חברים! הנה עכשיו. ניצחנו! חברים! תצפו. היום זה היום 2 סרטונים, וחייבים לצפות. ילדים, הוספנו פה חבר אמיתי. רגע, אתה פינק אותנו בסושי גומי, לא סושי סתם, עם גומי ומרשמלו. זה טעים מאוד. זה מרשמלו. זה טעים רצח. אנחנו אכלנו חטיפים, שתינו קצת מים, זה סושי שאמרנו לכם, כדאי לכם לצפות. תוסיפו לייק. ראינו שאנשים עשו דיסלייק, אז לעשות רק לייק.